13 בצהריים בשידור חי עד השעה 3, ועכשיו אתם בטח שמתם לב שכבר שפסח מתקרב אלינו בצעדי ענק, זה הזמן להתחיל ולהתכונן, לא משנה אם יהיה סגר או עוצר לילי, אני מאוד מקווה שלא. גם אם לא יהיו הגבלות בכלל, בכל מקרה, 4 כוסות היין יהיו גם יהיו. זה הזמן להגיד שלום לאליאור אמסלם, בעלים של My Winery. אהלן, נסיך. וייחודיות של יין, מה שלומך, בן אדם? מעולה, מה העניינים? גילוי נאות. אני אוהב אותך כבר שנים. אתה גם שחקן, ואתה בכלל איש שכיף להיות במחיצתו, אז פרקתי את זה. הוא בחור מוכשר. עכשיו אני מבין מאיפה היופי הזה. אבל איך התגלגלת לעולם חוויות היין האישיות, המשפחתיות האלה? אז זהו, תראה, במקביל לזה שאני שחקן ויוצר, אז ככה, אני מגדיר את עצמי גם כיזם, ויש לנו עסק משפחתי, שהתחיל מהאהבה של יין, מזה שפשוט אהבנו לשתות יין ביחד, בימי שישי, במשפחה, והתחלנו ככה להתעסק ולצלול לעולם הזה, ואז פתאום המצאנו את החוויות האלה, שזה חוויות יין אישיות, בעצם שאפשר למזוג מהם, ובכל ערב. אנחנו מדברים על איזה גדלים? על 3 ליטר, יותר? אז החבית דגל שלנו זה החבית הזו, שזה בעצם 3 ליטרים, שבעצם מכילה כאילו כמעט 4 בקבוקי יין. וואו. מה שיפה זה בעצם שיש לנו מין פתח, ובעצם יותר בא לך רק כוס יין אחת באמצע הערב. אתה כאילו, כן, מוזג לך. יש פה ברז, אני לא יודע אם אנשים רואים, אבל בעצם יש פה ברז, שאתה יכול פשוט לפתוח. זה הברז, אתה פותח אותו, ובעצם יש פה פטנט יפה שהוא נוגד חמצון. אני רק אספר לנו שלנו בבית, שבשעה הזאת, אתה יודע, אסור לנו להראות בכלל יין, אז אנחנו מילאנו את זה ביין ענבים, ולכן מותר לנו להראות, להדגים, ולשתות כמו מיץ ענבים. זה לא מפה, זה מכאן. אז רגע, בוא נראה איך זה באמת עובד. ותגיד, אתה מוזג כוס אחת, וזה שומר על ה... לכמה זמן? זה טוב, זה כמובן... אין לי גם ענבים. בטח, מיץ ענבים, רוצה גם? כשאנחנו מדברים על תוקף שנשמר